תן נון צדיק לתא קדמי בבקשה, ותן הסתה בבקשה. אנחנו גולשים לוקחים גם את החבל השני, אני חוזר, לוקחים גם את החבל השני. ירד אחד לוחם. הם תופסים אותו. וואי. טוב. מימד מיוצר 16. הם מביאים אות, הוא הביא אות. כתב א' למה שהם מביאים אמצעים אלימים כמו מטות וחבלים. אתה ב-15 נשאר בינתיים? הם זורקים שם, משהו נדלק שם. נראה שיש בן אדם פה, בוא ננסה לראות איפה לוקחים את הבן אדם. פה, יש לנו בן אדם אחד. 4 תטפל בחופשות, קומה זאת? אני מאיר קומה 2? מאיר את האונייה ומפריע להם. למה אין לי שידור? לקחת לי את השידור, נכון? כן, לקחתי לך, אני בהשתלטות. יכול לשדר. יש כאן בן אדם, אתם רואים אותו? זורקים עכשיו כיסאות. תנסו לעקוב אחרי לוחמים שנראה שהם תופסים אותם. לא רוצה לשדר אותו. עזוב, אני יורד על לקחתי לך בגובה. אותו. בכל מה שמאיים אתם עוברים לחי. נגמר הצבע, נגמר הנפק. זרקו משהו פנימה, זרקו משהו ל... זרק עליהם משהו חם. ורימון? זרק עליהם משהו. כן. והגג שלה יהיה נקי, או מתוך אחד הכלים שלנו, קיבלת? משהו חם. קיבלתי זה R1, אתה לוקח כיוון חזרה? תראה, אולי זה... מה שתגיד, אם אתה רוצה שאני אמתין פה כדי להכווין את המסוק אפשר, או אתה רוצה שאני אקח חזרה, גם אפשר. לא קרה כלום. זה אחד, אני מעוניין שתיקח כיוון חזרה. עוד לוקח חזרה, אתם תמשיכו עבודה מול 3 להישמע. חי, פלג גוף תחתון. נקי גרשוני, איתי תנועה. זה R1, אתה יכול להעלות מולנו את היסור שמגיע? פוליטי שלי, אני מבין שהם אחודים. ברגע ש...